היי גייז, מה קורה? אז היום חשבתי שאני אעשה סרטון קצת אחרת, סרטון שבו אני לא באה ללמד משהו מסוים או להראות משהו מסוים, אלא יותר סרטון של שיחה. שיחה בינינו, משהו שאני רוצה מצד אחד שנדבר עליו כנושא באופן כללי, מצד שני אני גם רוצה קצת לשתף אולי על התחושות והמחשבות שעוברות אצלי בנושא בזמן האחרון, וזה משהו שאני חושבת חשוב שנדבר עליו קצת בערוץ, כי בגלל שאני ככה בחודשים האחרונים, כאילו נהיה דיבור כזה על המהפך שעשיתי או משהו כזה, אני אישית לא כל כך מרגישה שעשיתי מהפך, כי אני פשוט סיימתי תקופה מסוימת בחיים שלי שבו הייתי בהיריון ואז בהיריון ואז בהיריון ואז בהיריון, וסיימתי את התקופה הזו ואז נכנסתי למין באמת שגרה טובה של אימונים עקביים. גם הקורונה, התקופה של הקורונה מאוד מאוד תרם לזה, כי באמת היה לי פתאום מלא זמן לעשות ספורט, וגם השינוי התזונתי שעשיתי, למרות שתמיד ככה ניסיתי לשמור על תזונה והיו תקופות ששמרתי יותר ותקופות ששמרתי פחות מן הסתם, אבל אני חושבת שהשינוי הזה שבעצם מצאתי את התזונה הקטוגנית שמאוד מאוד עובדת לי, זה מה שגרם לירידה במשקל בצורה די מהירה אפשר להגיד, ולכן אנשים מתייחסים אליי כאילו עשיתי איזשהו מהפך. אני לא מרגישה שעשיתי מהפך, כי אני בגדול חזרתי למשקל שבו נכנסתי להיריון בפעם הראשונה. זה לא שכאילו הייתי בן אדם עם עודף משקל כל החיים ופתאום עשיתי איזה משהו נורא נורא קיצוני, אז הרבה אנשים מתייחסים אליי כאילו אני עשיתי מהפך, אני לא מרגישה ככה, אני פשוט מרגישה שחזרתי לעצמי. אבל כן, בחודשים האחרונים, או בשנה האחרונה, או יותר נכון, האמת, מאז שהיה לי סכרת הריון עם אמנואל, אני באמת לומדת יותר ויותר ויותר על תזונה, ואני מצליחה לדייק ולהבין מה יותר נכון לי, ומה יותר מתאים לגוף שלי, אז כמובן שאתם רואים את ההשלכות ואת ההשפעות גם עליי, אבל מבחינת ספורט וכאלה, תמיד עשיתי, אני באמת תמיד עשיתי ספורט, תמיד עשיתי יוגה, אלה לא דברים חדשים. אבל בגלל שיש איזשהו שינוי שאנשים מזהים, או מי שעוקב אחריי רק בשנתיים או שלוש, בתקופה האחרונה, מאז שהייתי כל הזמן בהיריון, פתאום רואה איזשהו שינוי, אז נהיה דיבור סביב עניין של דימוי גוף הרבה איתי, וזה משהו שאני יכולה להבין למה אנשים מדברים איתי על זה הרבה, ואני רוצה אולי שהיום נדבר על זה קצת ביחד. יש לי קהלים מכל הגילאים, כמובן בעיקר בנות ונשים, שכל הנושא של דימוי גוף הוא מאוד מאוד בעייתי אצלנו במין שלנו, ולכן אני חושבת שיש לי פלטפורמה טובה כדי לדבר על זה ולשתף, כי גם אני לא מושלמת וגם אני אין לי את התשובות, וגם בגלל זה אני אומרת שיחה, כי אין לי את התשובות, אני רוצה שנדבר על הדברים האלה ביחד. אני רק רוצה לשתף שבאמת לי, אני חושבת, אף פעם לא היה איזושהי בעיה קיצונית עם דימוי גוף, גם כששקלתי יותר, אולי כאילו לא רציתי לשקול יותר, אולי רציתי לחזור לפחות המשקל, אבל יותר עניין של מידה, אולי כשהייתי במידה יותר גדולה, כן רציתי לחזור למידה יותר קטנה, אבל אף פעם לא היה לי בעיה, אני אקרא לזה, עם דימוי גוף, כי אף פעם לא נתתי לזה להפריע, זה אף פעם לא עצר אותי מלעשות משהו שרציתי לעשות, או לא התעסקתי בזה יותר מדי. כן, לגמרי, כשצילמנו את העונה הראשונה של אשלי וחברים, והייתי שם בחודש שביעי להיריון, הסתכלתי ואמרתי, איזה בסה שאני ככה בהיריון וגדולה וזה, אבל אף פעם לא לקחתי את זה למקום של אני מתביישת, אני לא רוצה שירו אותי, או שנמנעתי מלהיות בבגד ים בגלל שהרגשתי קצת יותר גדולה במשקל, אף פעם לא, ולכן אני חושבת שמהמקום הנפשי דווקא אני נמצאת כן במקום בריא ושפוי, שאני אומרת, בסדר, יהיו תקופות בחיים שלי שאני אהיה יותר, אני אהיה פחות, ותמיד אני משתדלת כמה שיותר לשים את הפוקוס או את הדגש על באמת מה שקורה בפנים. זאת אומרת, להיות בן אדם מאושר באמת מבפנים. אבל למה אני אומרת שדימוי גוף זה באמת משהו שאף אחד, אף אחת מאיתנו לא חסינה מהדבר הזה? כי מן הסתם, אני כל כך לא מתחברת לסיסמאות האלה שאני שומעת
מלא, ואני יכולה להגיד לכם שלאחרונה אני מקשיבה למלא מלא פודקאסטים על אהבה עצמית ומוטיבציה והשראה ודברים כאלה, ואני שומעת המון המון פודקאסטים דווקא על הנושא של דימוי גוף, ואני לא מצליחה להתחבר אליהם, כי יש המון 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 סיסמאות בפודקאסטים האלה שהם אומרים, איך שאת נראית מבחוץ לא משפיע אם את בן אדם מאושר מבפנים. ואני חייבת להגיד שאני באופן אישי לא כל כך מסכימה עם זה, כי אני כן חושבת שכשאנשים מרגישים טוב, גם חיצונית, זה משפיע על ההרגשה שלהם בפנים. אני לא אומרת שזה הופך אותם לבן אדם טוב יותר, וזה בטח לא משליך על סולם הערכים שלהם או על האישיות שלהם, אבל אני כן חושבת שזה משפיע על התחושה אם אני שמחה או לא. אני לא יודעת מה איתכם, אבל כשאני הייתי ילדה צעירה והיה לי אקנה, אז כן, שהייתי קמה עם יום גרוע מבחינת הפנים, זה היה משפיע על המצב רוח שלי. ואפילו הבנות שלי היום, ואני קצת מתלבטת עם עצמי, אני לא יודעת אם זה מעיד שזה משהו שמולד, או משהו שאולי למדו ממני כבר, אבל כבר אריה לצורך העניין שהיא בת 4, וליה שהיא בת 6, כשהן קמות בבוקר ואני עושה להם קוקו, והן לא אוהבות איך שהקוקו יצא, זה משפיע עליהם, הם לא אוהבות את זה, הם אומרות לי, הקוקו לא יפה, וזה משפיע על המצב רוח שלהם, הם ממש רוצות שאני אשקיע בצמות, או כשהן מתלבשות בסמלה יפה, אני רואה איך זה באמת משליך על המצב רוח שלהם. אז שוב, אני לא יודעת אם זה אומר שזה משהו מולד, או משהו שהם למדו ממני, מההתנהגות שלי, אולי שהן מסתכלות עליי והן לומדות מההתנהגות שלי. אני כן מנסה להיות מודל לחיקוי הכי חיובי שיש לבנות שלי, אבל אני גם חושבת, זאת אומרת, תמיד יש את הפחד הזה שאם אני שומרת על תזונה אצלי, או אם אני הופכת תזונה למין אישו של מה בריא ומה לא ומה זה, אז איפה אנחנו יכולים להפוך את זה לתסביך אצל הילדים שלנו, ואיך זה יכול ממש בשנייה להפוך לאישו של ממש, ולעבור למשהו שיכול באמת להשפיע על הדימוי גוף, על הביטחון עצמי, חלילה להגיע למקומות של הפרעות אכילה. ואני מאוד מאוד נזהרת, ולכן נגיד עם הבנות שלי, אני פחות מנסה ללמד אותם, כאילו, תאכלו את זה, אל תאכלו את זה. אני פשוט מנסה להסביר להם מה בריא, ואני מסבירה להם מה זה חלבון, ומה זה פחמימה, ומה זה שומן, ושמבחינתם שהאיזון יהיה נכון. ומבחינתי גם, אגב, עוד טיפ, אני עושה, איפה אני באמת שמה את הדגש על החינוך? לא על הממתקים והחטיפים, כי ילדים יאכלו ממתקים וחטיפים, ואני חושבת שזה לא טוב למנוע את זה מהם, אבל שהם יבינו שזה חטיף וממתק, ולא יחשבו שזה איזשהו אוכל בריא או מזין, בגלל שאולי אנחנו עוטפים את זה, או זה נראה כמו אוכל בריא, למרות שזה לא. לצורך העניין, כמו שניצל תירס, או כל האוכל המעובד הזה שאנחנו קונים בסופר, קטשופ, פטל, דברים כאלה, עם מלא מלא סוכר, מלא מעובד, אני מסבירה להם שמבחינתנו זה כמו ממתק. זאת אומרת, אם את אוכלת בשר, סבבה. אבל ברגע שאת מניחה את הקטשופ על הבשר, זה הופך את זה לכמו ממתק, זה הופך את זה לפחות בריא. היא כבר תחליט אם היא תאכל את זה כן או לא, אבל המינימום שאני יכולה לעשות זה לתת לה את הכלים ואת הידע, ולנסות לחנך שיהיה לפחות איזון באוכל, ושלא הכל יהיה רק מתוק, מתוק ומתוק וממתקים, אלא שמאוד חשוב גם לקבל את הדברים הבריאים, את החלבונים, את הירקות, את הויטמינים, המינרלים, האנזימים וכו'. אבל רגע, בוא נחזור חזרה לדימוי גוף. פה אני רוצה לשאול אתכן שאלה. כי לי אין את התשובה. מתי התעסקות במראה החיצוני שלנו עובר את הגבול מ-אני רוצה אורך חיים בריא לבין אני, יש פה איזושהי בעיה אמיתית עם דימוי גוף. זאת אומרת, אם עכשיו אני אעלה במשקל, האם זה שאני אהיה לא מרוצה מזה אומר שיש לי אישו עם דימוי גוף? אני לא כל כך יודעת, כי אני חושבת שזה זה כזה בלתי נמנע, אני חושבת שאנחנו באמת חיים בעולם שזה בלתי נמנע, שמן הסתם אנחנו תמיד נשאף לראות בצורה מסוימת, וזה יכול להיות עניין של גובה, זה יכול להיות עניין של משקל, זה יכול להיות עניין של שיער, נגיד יש בנות שהן עם שיער חלק, רוצות מטולטל, מטולטל רוצות חלק, יש אנשים שיש להם תסביך עם הגבות שלהם, יש אנשים שיש להם תסביך עם האף שלהם, יש אנשים שיש להם תסביך עם החזה שלהם, זאת אומרת כל אחת יש לה תסביך עם משהו. השאלה, אני חושבת שזה עובר את הגבול
כשזה כבר משליך באמת על היכולת שלנו ליהנות בחיים, או ברגע שזה מונע מאיתנו לעשות דברים שאנחנו רוצים לעשות. יש בנות שבגלל שהן מרגישות כל כך לא בנוח בבגד ים, הן פשוט לא יהיו בבגד ים סביב אנשים. אני יכולה להגיד את זה על עצמי, שאני הרגשתי כל כך לא בנוח עם האקנה שהיה לי, שלא הייתי ליד אנשים ללא מייקאפ, זה לא היה. זאת אומרת, זה היה באמת בעיה של דימוי גוף אמיתי. היום אני חושבת שאני נראית יותר טוב עם מייקאפ, אבל אני לגמרי יכולה להיות בלי, ולכן אני יודעת שמבחינתי זה כבר לא אישו, זה כבר עברתי את המחסום הזה. אבל אם אנחנו מדברים על משקל ועל מבנה ועל מידה, האם זה שאני מקדישה לזה מחשבה, לאכול בריא, לעשות ספורט, אני רוצה להיות רזה וחטובה ואני רוצה להרגיש שהבגדים נראים עליי טוב ומחמיא, איפה הגבול הזה? זאת אומרת, איפה אני יכולה לוודא שאני לא עוברת את הגבול לבעיה עם דימוי גוף, אלא פשוט רוצה להרגיש ולראות במיטב שלי. שוב, אנחנו חיים בקהילה שמאוד מאוד מאוד בקלות שזה יכול לעבור את הגבול, ואני רוצה להסביר לכם למה. אני מאבדת שמש, היא באה והולכת. כל פעם שבן אדם מסביבי מחמיא לי, ולא רק מסביבי, אלא זה לא קורה ברשת המון, נגיד באינסטגרם אנשים רושמים לי, וואו, איך רזית, איך את נראית טוב, איך את נראית רזה, כל הכבוד, כל הכבוד על ההתמדה, כל הכבוד על, על זה שאת מצליחה לשמור תזונה. אני בתור אולי בן אדם בן 34, כבר אימא לילדים, באמת עם ביטחון עצמי, אני מקבלת את המחמאות האלה ומאוד מאוד שמחה לקבל אותם, וזה גורם לי להרגיש טוב, ואני אולי באמת במקום נפשי חזק מספיק כדי לא לקחת את זה למקום הלא טוב, אבל אנחנו מאוד צריכים להיזהר שכשאנחנו אומרים את האמירות האלה, אולי לאנשים שהם במקום של ביטחון עצמי יותר נמוך, או בנות בגיל צעיר יותר, צריך מאוד מאוד להיזהר, כי באמת לבוא ולהגיד לילדה בת 16 שהורידה 2 קילו, כל הכבוד, את נראית עכשיו נהדר, זה יכול להכניס לה באמת את העיוות הזה של, אני מקבל כל כך הרבה פידבק חיובי על הירידה במשקל, ופידבק שלילי על עלייה במשקל, אז זה כבר יכול להפוך למין אובססיה סביב הדבר הזה. ובאמת המקומות האלה, אנשים שהם במקומות רגישים בחיים שלהם, כמו נערות, שגם ההורמונים משפיעים כאן באמת על, על המחשבה הצלולה בגילאים האלה, אז מאוד מאוד בקלות בן אדם יכול לעבור מישהי ששומרת על אורך חיים בריא למישהי שיש לה הפרעת אכילה. עכשיו, אני יודעת בוודאות שאני בן אדם שאין לי הפרעת אכילה, כי אני חושבת שההבדל בין הפרעת אכילה לבין שמירה על תזונה זה המניע לזה, בוא נגיד ככה. זאת אומרת, אם אני, וגם כמה אני באמת עוצרת את עצמי או נמנעת מעצמי. היום הבחירה שלי לאכול בתזונה קטוגנית זה מבחינתי בחירה לאכול בצורה מסוימת, מה מותר לי. אני לא מתעסקת במה אסור לי, מה לא לאכול. אני לא אוכלת את זה, אני לא אוכלת את זה, אני לא אוכלת את זה. כי אני מפחדת להשמין, כי אני לא רוצה להשמין. אלא אצלי זה באמת ממקום של מצאתי תזונה שמעבר למשקל שיורד ממני, אני מרגישה עם התזונה הספציפית הזו ממש טוב. הבדיקות דם שלי טובות, האנרגיה שלי טובה, אין לי כאבי בטן כמו שהיו לי פעם, אין לי נפיחות. זאת אומרת, זה בא אצלי באמת ממקום של אורך חיים שבריא ונכון יותר לי. וזה לא בא מהמחשבה והרצון של רק להרזות, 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 להרזות. כי המחשבה הזאת גם של להרזות ולהרזות ולהרזות, בעיניי היא גם לא, היא לא מחזיקה לאורך זמן. בעיניי זה לא מספיק מוטיבציה כדי להרזיק לאורך זמן, כי אם אתה רעב, מרגיש שאתה מונע מעצמך דברים, אתה לא מאושר, אתה עצבני, אתה לא יכול לסחוב ככה כל החיים. אצלי התזונה הקטוגנית, אני מרגישה שזה באמת אורך חיים, כי אני יכולה להיות ככה כל החיים, כי אני פשוט נהנית, אני מרגישה שאני לא חוסכת ממני שום דבר. ואני באמת מתמקדת במה אני כן אוכלת. ואצלי גם הנושא של אוכל הפך ל-non-issue. זאת אומרת, אני לא צריכה לספור קלוריות, אני לא צריכה לספור כמה פחמימה, כמה זה, כמה זה, כמה זה, כי זה כבר הפך למין אורך חיים פשוט כולל כזה, ואני מרגישה איתו בכיף. אז אולי זה קצת יכול להעיד על אצלנו מתי יש לי בעיה עם דימוי גוף, מתי אין לי בעיה עם דימוי גוף, כי אני חושבת שהרצון הזה של כולנו לראות טוב ולהרגיש טוב ולהיות בריאות,
זה לא אומר שיש לכולנו אישוז עם דימוי גוף, או בעיה שצריך לטפל בה. אבל שוב, אני לא רוצה שהסרטון הזה יהיה סרטון שבו אני מלמדת אתכם משהו, כי אני לא יודעת את התשובה, אני רוצה באמת שזאת תהיה שיחה. ומעניין אותי לדעת מה יש לכם להגיד בנושא, ואם זה משהו שמעניין אתכם, שאני אמשיך לדבר על זה, אולי נהפוך את זה למין משהו כמו קבוע בערוץ שלי, שמדי פעם נשב ונדבר על הדברים האלה, ונעלה את הנושאים האלה, ונדבר ביחד בשיח מכבד בתגובות, על מה דעתנו, על מה אתם חושבים, איפה האיזון, איפה הקו בין לשתף אורח חיים בריא לבין לעודד איזשהו בעיה עם דימוי גוף. כי גם אני נלחמת עם זה, יש המון המון דברים שאני רוצה לשתף ואני עוצרת את עצמי כי אני מפחדת שאנשים יגידו בתגובות שאני מעודדת הפרעות אכילה או שאני מעודדת דימוי גוף מעוות או לא נכון, וזה כמובן הדבר האחרון שאני רוצה לעשות. אז נשמח לשמוע את הדעות שלכם, ותשתפו אותי אם אתם רוצים בסיפורים האישיים שלכם, כי זה תמיד הופך את הערוץ להרבה יותר אינטראקטיבי, הרבה יותר מעניין גם לי, שלא רק אני יושבת ומשתפת, אלא אני גם מקבלת את הפידבק ממכם ואת השיחות נפש איתכם. אז אם אהבתם את הסרטון הזה, אני אשמח מאוד שתלחצו עליו לייק, וכמו שאמרתי, תשאירו לי למטה את התגובות שלכם, תשתפו אותי במחשבות שלכם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys.